זה דבר שכל אישה, לא במדינה, ברחבי העולם, הולכת לפעמים למספרה, זה זכות בסיסית של זכויות הפרט. אם כבר מדברים על זכויות ודמוקרטיה, זה הזכות הכי בסיסית של אדם לחיות את חייו בשקט ובפרטיות, וגם הזכות אישית של כל אישה להיות בפרטיות במספרה כשהיא הולכת. ואני הסתכלתי בעצם על דלת הזכוכית שממש סבעו עליה, ממש צרו על המספרה. בניגוד למה שחלק אמרו, עשו מחאה, זה לא היה מחאה, זה היה מצור מאוד מאוד אלים, מאוד המוני, קולני, בצורה שאי אפשר כלל לתאר. ואמרתי, יש דלת זכוכית ווילון שמפרידים ביני לבינם, ואם פורצים את הדלת הזאת והם כוחות עצומים, ואין בכלל מישהו שמתקרב לעצור אותם בכוחות הרבה יותר קטנים, אז הם פשוט פורצים פנימה והם הורגים אותי. וזה היה לי ברור בתחושה הפנימית שלי, שאם הם פורצים פנימה את דלת הזכוכית, הם הורגים אותי. הורגים? הורגים אותי. לפי הקולניות, ושהם היו ממש, הם צבעו על הדלת, הם צרו על הדלת. ובפירוש הבנתי שהם לא נותנים לי לצאת, והבנתי שאם הם פורצים, הם הורגים אותי. הורגים אותך? זאת הייתה התחושה החד משמעית שלי. וואו. לפי העוצמה של הכמויות כאלה של שנאה, אני תמיד אומרת שזה קנאה, אבל זה כמויות של, גם קנאה הורגת. קנאה היא דבר, היא רגש מאוד מאוד קשה. אבל זה היה שנאה וקנאה ברמות, ואני רגילה לזה כבר 30 שנה, בעיקר מהתקשורת. לא כל כך מהציבורים, כי גם ציבורים שהיו נגדי לרוב היו יותר שקטים. זה דבר שלא חוויתי, אבל עוצמות כאלה של שנאה, שלכן אני אמרתי, אין ספק שהם היו הורגים אותי. את חוששת לחייך היום? את רואה את ההסתה ברשתות, את הקריאות? אני רואה הסתה, אבל אני רוצה להגיד שזה מתרחש במשך חודשים. לא קיבלנו מענה, לא? אני חייבת להגיד שבאופן פוליטי לחלוטין, למרות איומים מאוד קשים ומאוד קונקרטיים שיהרגו אותנו ויפגעו בנו, כולל בי ובבנים, קיבל מישהו שהיה אז ראש הממשלה יחד עם השרים שלו, החלטה לחלוטין פוליטית להוריד לי את ההבטחה ולבנים, וזה היה דבר שמאוד מאוד הפחיד אותי. אני חייתי באותם זמנים. בתחושה שהכל יכול לקרות לי ושאין אף אחד שמגן עליי. וזה דבר שהוא חסר תקדים במדינה. אני הוקעתי על ידי התקשורת שנים רבות. הדמות שלי עובדה ונשחתה באופן חסר תקדים, כאשר בדיוק הפוך, את כל העשייה שלי ואת כל הדברים האמיתיים והחיוביים והטובים שלי, מעולם הם לא סיקרו, מעולם הם לא הזכירו. בצורה חסרת תקדים, אבל בגדול, אנחנו עברנו שנה וחצי, ראינו ראש הממשלה שלקח את השלטון בשישה מנדטים, שגם אותם הונה בצורה חסרת תקדים. אף אחד מהימין לא צר על המספרה שגילת בנט הייתה בה. אף אחד. לא רק לא אלפים, לא מאות, לא עשרות ולא בודדות. אף אחד לא צר על המספרה. יש לך תחושה שאם היה קורה דבר כזה, אז הסיקור התקשורתי היה שונה? המחאות, הגינויים. אני ראיתי שאיזשהו כדור שנשלח, לא יודעת מה זה, במעטפה על ידי אישה מבוגרת, עשה כותרות שלא ירדו ביום, בצהריים, בערב, בלילה, לא הפסיקו, קראו להבטח אותה בצורה חסרת תקדים. אותי לא, אף אחד לא קורא להבטח בצורה חסרת תקדים, אף אחד לא מדבר על זה. אני חושבת שהיום כבר כל המיינסטרים של התקשורת לא מדבר על זה, פחות או יותר. אחרי אירוע כזה, אם היו עושים את זה למישהי שהיא שייכת לצד השני, וואו, מה שהיה. זה לא הנרגע, אבל מה שאני חוויתי אתמול, זה דבר שלא, אני לא יודעת אם הוא תלך אחורה או תלך ברחבי העולם, אבל יש את מנהיג בעשרות שנים האחרונות בעולם, לא יודעת, המערבי, הדמוקרטי, אני לא חושבת שזה קרה. אשר המלך, האיש אשר המלך, חבר, לא יישא.
Voice of